היום זה כאילו נולדתי מחדש. יש לי שלושה ילדים, שישה נכדים, ולהם עשיתי בת מצווה בירושלים, ועכשיו תורי. חגגנו לילדים שלנו, חגגנו לנכדים. אף פעם לא חשבנו להצטרף לשמחות האלה ולהגיד, גם לי מגיע. אני נולדתי בתקופת המלחמה ולא הייתה אפשרות לעשות בת מצווה. תודה לאלוהים שאנחנו פה והעצמות שלנו לא נשארו שם. נותנים לנו את האפשרות הרגשי המאוחד לבוא ולראות מה זה את הטקס בגילנו, אי אפשר יותר מלהגיד תודה לאלוהים. אנחנו עם הבת ועם הנכדים ועם המשפחה, וברוך השם שיגענו לזמנים האלה. שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ישא אדוני פניו אלייך וישם לך שלום. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיהיו אבינו ואימנו בריאים וחזקים, לעבדך באמת ובשמחה. את הולכת ליצור עכשיו פמותים. פמות אחד יהיה לך, ופמות שני תתני אותו, תעניקי לניצולת שואה, שלא זכתה לחגוג בת מצווה בגלל המלחמה. שמעכשיו יהיה לך חיים טובים, רק תחיה באושר ושלום. ואני מאוד שמחה להעניק לכם את הדבר המיוחד הזה, וזה ממני מכל הלב, ואני מאוד מאוד מעריכה אתכם מכל שעבר. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפניני מכרה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. לא היה לי בת מצווה כשהייתי בחוץ לארץ, היום היה זה נס גדול מאלוהים. ילדי ילדינו שיעשו בר מצווה, בת מצווה בארץ ישראל. חלמנו את זה רק בחלום שלנו. אני ממש מתרגשת בגלל שזו מתנה גדולה מאלוהים, מה שאנחנו קיבלנו. עד עכשיו אני אשם. השנה זה הבר מצווה של הנין הבכור שלה. ברוך השם, הקמתי משפחה למופת, ילדים, נכדים ונינים. תודה רבה על כולם שארגנו, שחשבו עלינו, סוף סוף.